יראת שמיים. מה זה יראת שמיים? בפירוש המושג יראת שמיים יש כמה, כמובן, רמות של הבנה, כמה פירושים שהם לגיטימיים בפירוש הביטוי הזה, ואנשים משתמשים בביטוי הזה לפעמים במשמעויות שונות. יראת שמיים זה מעמד נפשי שבו האדם חש את כישורו הפנימי העצמי למעלה, למציאות רמה, נשגבה, עליונה. אין יראת שמיים, אין במשמעות יראת שמיים, במשמעות של התורה, לא במשמעות של מה שאנשים מבינים, אנשים דווקא כן מבינים ככה, אבל זה בטעות, אין במשמעות יראת שמיים פחד. פחד במשמעות של חרדה, שמה יקרה לי משהו מן השמיים. האוריינטציה הזאת היא אוריינטציה גסה, ולפעמים המשמעות, הניסוח המדויק שלה בספרות, במושגים היהודיים, זה נקרא יראת העונש. יראת העונש זהו הפחד, החרדה שמה יקרה לי משהו, שלא לדבר בעולם הבא, אולי אפילו בעולם הזה. אבל בספרי כתוב שיראת העונש היא לא אמורה להיות היראה המרכזית בחייו הנפשיים הרוחניים של האדם מישראל, האדם העברי, האדם היהודי. יראת העונש, יש ביטוי כזה בספרים שאומר שזה מידתם של הגויים ורשעי ישראל. הגויים ורשעי ישראל, התכונה של הפחד שמניעה את מדיניות התנהגותם המוסרית או הדתית, זה נאות להם. אבל אדם ישר, אדם טוב, לא שאין עונש, יש עונש, ואל תאמר שאול בית מנוס לך, אבל האישיות הישרה לא אמורה לנהל את מדיניות חייה מתוך תודעה מרכזית של העניין הזה. יראת שמיים היא לא עוסקת ביראת העונש. יראת שמיים, יראת העונש משמשת בה כמו שמלח משמש בארוחה. זה המינון, זה הכמות, זה המרכזיות, אבל אין ארוחה ממלח. ואם אכלת שתי כפות של מלח, סע לחדר מיון, אתה מסכן את עצמך. וכן בנמשל, אתה לוקח מנה קדושה מדי של יראת העונש, סע לאשפוז רוחני, אתה לא במצב טוב. יראת שמיים, שוב, זה הקישור הפנימי הכולל למעלה. הדריכות הנפשית אל מול הכרת הנפלאות, הסגב, השלמות, האידיאל שהוא כל כך מרום, ניסה, כל כך עליון יותר מהעמדה הנפשית הנורמטיבית של גובה העיניים, של אופק החיים הפשוט, החילוני, היומיומי שלי. תודעת הרוממות הזאת, זוהי יראת השמיים. לפעמים קוראים לה יראת הרוממות, כן. יראת ההוד, יראת הכבוד. יכול להיות שהמושג הזה הוא לא כל כך רחוק מהמושג הערצה. הערצה. הערצה של התוכן האלוקי, של מקור החיים של הכל, של מקור השלמות של הכל, של מחולל הכל, מקיים הכל, מחיה הכל ומעצב הכל אל מטרתו. והיחס הנפשי שחש
מה נורא המקום הזה, כלומר, מה נשגב, מה נעלה מכל הערכים המצומצמים שעל פיהם אני מנהל את מניעי חיי, מהלכי חיי היומיומיים, זוהי יראת שמיים. והיה ואני מנהל את חיי היומיומיים ביראת שמיים, כלומר, אני מגייס את כל משאבי החיים שלי, כל מקרה החיים שלי, אני מגייס אותם אל היותם חלק מאותה מציאות גבוהה, מקורית, עליונה, אלוקית, ואל האידיאל הנשגב הזה בהקשרו אני מנהל את ההתנהגות שלי, את משטר המחשבות שלי, את הרגשות שלי, הערכים והמדיניות המעשית, כי אז מתגלמת יראת השמיים לכלל יראת חטא. יראת חטא זאת אומרת החרדה מהתנהלות מעשית באופן שיפר את היופי, את השגב, את העליונות, את החשיבות, את הרוממות של המציאות כפי שהיא באמת נמצאת בה, כשאני חושב עליה בתודעה של יראת השמיים. חיים שיש בהם יראת שמיים ויראת חטא, זה מה שאנחנו מאחלים לעצמנו בכל מסגרת התחדשות החודשים שלנו והתנהלות הזמנים שלנו. יראת שמיים, תודעת הנפלאות המרוממת, התובעת את הדריכות האידיאליסטית אל מול האמת, הטוב, הצדק, היופי, השלמות שביסוד הכל. יראת חטא, לקיחת האחריות על התנהלות החיים המעשית בכל ביטוייה, הדיבוריים, המוסריים, המעשיים, ממשיים, שיתאימו ולא יפגמו, ביופי האידיאלי הכללי.